ערב טוב לכם אזרחי מדינת ישראל. אני שמח להודיע כאן היום ב-13 לרביעי 2024 על הממשלה החדשה של מדינת ישראל תחת דניאל מרשל. הנה כאן יש את ראש הממשלה החדש שלכם עם כמה מילים. תודה רבה לך, כבוד הנשיא וויסקי. אז, אזרחי ישראל, אני רוצה להתחיל בברכה חמה ואמיתית לכל אלה שהיו לצידי בדרך, לכל מי שתמך במפלגת השניצלים והקדיש את זמנו ומאמציו לתמיכה בפרויקט שלנו. תודה לכם מעומק ליבי על האמון הגדול שהצבתם בנו. אין כמוכם ואני מתחייב להמשיך לשמש את הציבור עם אחריות ומחויבות כלפי כל אזרח ואזרחית במדינתנו היקרה. כראש הממשלה הנבחר, אני מתכוון להוביל את מדינתנו לתקופה של צמיחה ופיתוח, לחיזוק הקשרים הבינלאומיים ולחידוש בתחומים החשובים ביותר לעתידנו. אני מבטיח להיות ראש ממשלה מקשר שמקשיב לצורכי הציבור ומשקיע את כל כוחי לשיפור איכות החיים שלנו במדינה. מפלגת השניצלים תמשיך לשמור על הטעם הטוב של המדינה, כפי שהבטיחה לכם בזמן שהוקמה. נקדם מדיניות חדשה וחכמה שתקדם את הכלכלה, תגביר את השוויון החברתי ותקדם את החינוך של ילדינו. אני רוצה להבטיח שהמשימה שלי כראש הממשלה היא לשרת אתכם, ואני נושא עימי את התקווה והציפיות שלכם. ביחד נבנה מדינה חזקה, איתנה ומתוקנת, שבה כולם יכולים לחיות בכבוד ובשוויון. תודה רבה לכם על תמיכתכם האדירה. בבקשה, נשיא המדינה. תודה לך דניאל מרשל. טוב, אזרחי ישראל, אני שמח להודיע פה שאני נותן לדניאל מרשל, ראש הממשלה החדש, את המנדט להקים את ממשלת ישראל תחת מפלגת השניצלים.